היי לכולן, ותודה שחזרתן לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אז למי שעדיין לא מכיר אותי, אני לרה, בת 23, וזה הזמן להירשם לערוץ ולהיות מנויים כדי לקבל עדכונים על כל הסרטונים שעולים לערוץ. היום יהיה ערוץ הול, האמת נראה לי שזה הסרטונים האהובים עליכן. רציתי האמת לחכות עם זה, כי אבא שלי קנה לי ליום האישה תיק, אבל הוא בערד, ואני כאילו בבית בחדרה, ורציתי להוסיף את זה גם לסרטון הזה, אבל באמת בגלל שאני מנסה לייצר תוכן ולעשות לכם סרטונים פעמיים שלוש בשבוע, אז כן היה חשוב לי לצלם את זה עכשיו, וגם כמובן שתספיקו ללכת לרכוש דברים שאהבתן, אם אהבתן. אז או שאני אשמור את התיק לסרטון הבא שיהיה לי הול, או שאני אעשה סרטון אנבוקסינג, תגידו לי למטה מה אתן מעדיפות. ואנחנו נתחיל בקניות. נתחיל מזרה, ששם רכשתי שני פריטים בסייל. אני אנסה גם להשאיר לכם קישורים לדברים דומים למטה בתיבת המידע, לא בדיוק כמו שאני קניתי, אבל דברים דומים. אז נתחיל. החולצה הראשונה זו החולצה המתוקה הזאת, חולצה לבנה שתתאים לי לקיץ, היא באמת כלילה כזאת, והנה, ממש חמודה. היא עלתה לי 40 שקלים במקום 200, שזה מחיר סופר שווה. כאילו זה מסוג הדברים שלא הייתי משלמת עליהם 200 שקל במחיר מלא. ובסייל זאת הזדמנות טובה לקנות אותם, כי בקיץ היא תתאים לי להרבה מאוד דברים. החולצה הבאה שקניתי זו החולצה הזאת. הדפס כזה סטייל ורסאצ'ה, ממש חמוד. אני קניתי אותה בסך הכל 20 שקלים, גם במקום 200. היה רשום עליה 100 והיא הייתה בסטנד של הכל ב-40, ובסוף בקופה זה בכלל עלה 20. אז אפילו אם אני אשים אותה איזה פעמיים, זה כבר מחיר סופר שווה 20 שקלים. לחולצה כזאת שמתאימה גם ליציאה, לחגים שעוד מעט יהיו פסח, זה מציאה סופר שווה. נמשיך עם פולנדבר, שהאמת שזאת חולצה שמי שעוקבת אחריי כנראה כבר ראתה באינסטגרם, אז מי שלא עוקבת, זה הזמן ללכת לעקוב. זאת החולצה הוורודה, הסופר מתוקה הזאת, עם צבע קצת זוהר, כאילו ממש עכשיו נכנס חזק הטרנד של הצבעים הזוהרים, היה גם בצהוב שזה מהמם בעיניי, אני פשוט לא יודעת אם יהיה לי לאן לשים את זה, אבל היא גם ממש ממש יפה. ואני לקחתי בצבע ורוד, היא צמודה, יושבת יפה, היא נעימה, סופר מתוקה. שמתי אותה כבר, הספקתי כבר לשים אותה שנייה אחרי שרכשתי אותה, אז היא באמת מהממת. המחיר שלה הוא 60 שקלים. הדבר הבא שקניתי זה את הג'קט ג'ינס הזה מפולנדבר, והוא עלה 170 שקלים. האמת ששמתי לב שאין לי ג'קט ג'ינס, ואמרתי איך זה הגיוני שאין לי בארון ג'קט ג'ינס, זה כל כך בייסיק וחובה, כאילו זה משתלב עם כל דבר בערב, עכשיו כשיהיה קיץ, אז נגיד בערב כשטיפה קריר ואת לוקחת ג'קט, אז ג'קט ג'ינס זה הדבר. כן, יש לי ג'קט ג'ינס שהוא בעיר והוא די צמוד, כאילו זה לפני כמה שנים כשזה היה באופנה, והיום אני פחות אוהבת. אז באמת לקחתי לי ג'קט שהוא קצת אוברסייז עם צבע ניטרלי, ואני כבר מאוהבת בו, ולדעתי אני הולכת לחרוש עליו מעכשיו. הדבר הבא שרכשתי זה הג'ינס בויפרנד המושלם הזה. גם אותו הספקתי כבר לשים יום אחרי שרכשתי אותו, הוא עלה לי גם 170 מפולנדבר. אני מאוד אוהבת ג'ינסים בויפרנד, הבעיה אצלי שהמותניים מאוד צרות,
ובתחת, ברוך השם יש תחת, ואני צוחקת, פשוט למעלה זה תמיד טיפה רופף לי. ואז כשאני שמה חולצה שהיא צמודה, זה נראה לא יפה. עם שריג פחות רואים את זה, אבל זה נראה לא יפה. והג'ינס הזה הוא עם גומי, אז הוא ממש ממש צמוד במותניים וממש מחמיא. רציתי לקחת כזה גם בשחור, כי באמת זאת גזרה מושלמת שהתאהבתי בה ישר, ולא מצאתי לא בתל אביב ולא בחדרה במידה שלי, כנראה שעפו עליהם וחטפו אותם. וזה סופר מבאס, אבל אני אבדוק בעוד סניפים, אולי אני כן אמצא, כי זה משהו שהוא סופר שימושי, הג'ינס הזה, ואני חושבת שאני הולכת לחרוש עליו. אני לא חושבת, אני בטוחה. והפריט האחרון שרכשתי זה סמלת בייסיק כזאת מאורבניקה. אני מתה על הבייסיקים של אורבניקה, זה במחירים סופר נגישים, וזה לא תמיד בגדים הכי איכותיים, אבל זה כאילו איזשהו תחליף בשבילי כמו שבא לי להזמין משהו מסין או מאלי אקספרס, אז יש לי את זה נגיש בלי שאני צריכה לחכות למשלוח. אז זה ממש ממש שווה. הבייסיקים שלהם דווקא כן איכותיים, אני כל קיץ רוכשת לי כמה, והסמלה הזאת עלתה לי 40 שקלים, שזה סופר שווה, סופר נגיש, וזה צבע כזה שיתאים לי כמעט להכל, לא כמעט, להכל. אני כן אשתזף קצת בקיץ וזה יראה יותר טוב, כי עכשיו אני די לבנה, אבל בקיץ זה יראה מושלם, עם האקססוריז הנכונים זה יראה מהמם. וזהו, זה הדברים שרכשתי. ספרו לי מה הכי אהבתן למטה בתגובות. כמובן שמי שלא מנויה לערוץ, מהר מהר להירשם, להפעיל את הפעמון, לעקוב אחרי הסרטונים. אני באמת משתדלת לעלות כמה שיותר תוכן לערוץ, וכמובן שתעשו לייק לסרטון ותגידו לי למטה אם אתן רוצות סרטון אנבוקסינג ל תיק שאבא שלי קנה לי, אני אגלה לכן, הוא של פורלה, אז אני מתלבטת אם להשאיר את זה לסרטון הול הבא או לעשות סרטון אנבוקסינג, אז תגידו לי למטה. ואני מאחלת לכן המשך שבוע מדהים ושולחת לכן נשיקות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!